מוצאים עצמנו קמים ועוזבים את הבית או בהירות הדרך תמיד הראשי ולימד אותנו שתפילה צריכה להיות מתוך שמחה. ראש חודש, בואו נשיר סליחות, נעשה את זה באווירה טובה. ככה מתחילים יום טוב כמו שצריך. הספללתי אל הנהר הזה הייתן השם לי אשיהיה לעושי אשר שומרתי וואו, להתחיל ככה את היום, סדר א' עם אמר וקיימס, לפצח את הסוגיה, איזה סיפוק זה. וכמובן, סדר ב', כל יום, דף אחרי דף, מסיימים מסכתות. יש פה בחורים, אני אספר לכם סיפוק כבר למעלה מ10 מסכתות. בואו ניכנס ביד. וייתן השם לי אשיהיה אלוהי אשר שאלתי מאמוי אתם מחזיק פה את השעה? זה שעת לילה. בחלק מהבתים כבר ישנים לשקט. אבל פה בבירקס, בואו תראו איזה איש. אני אוימו איתכם. אני רוצה לשתף אתכם בדבר אדיר שקורה פה בישיבה, הראשים שלנו. הדאגה, האכפתיות, המסירות למען כל בחור ובחור. אנחנו פשוט יודעים שיש לנו כתובת, לנו בצוות וכמובן גם לבחורים. וגם בנוסף כל שבוע הראשים עושה לנו שיחה בהשקפה, בשיחה על פרשת השבוע. בואו ניכנס ביחד. אריאל, נכנסתי. קורה. נראה לכם סתם? איך אני מצברים? בואו תראו איך כל זה קורה, כי אנחנו רק התחלנו. תשבו חזק. קום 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 והתהלך בארץ, התהלך בארץ הקדושה. קום והתהלך בארץ הקדושה, בארץ אשר הרקע. קום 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 והתהלך בארץ, התהלך בארץ הקדושה. קום והתהלך בארץ הקדושה, בארץ אשר הרקע. ימה ימה ימה, ימה וקדמה, ימה ימה ימה, צפונה ונגבה, כי את כל הארץ אשר אתה רואה. הישיבה עושה את כל הפעילויות האלה, את הליל שישי, את הטיולים, את כל ההנאות שראינו. כדי שבחורים יהיו מחוברים למקום, ככל שבחור מחובר יותר ולומד יותר בכיף. כי את כל הארץ אשר אתה רואה, לך לך אתנה את ארץ ישראל. התהלך בארץ הקדושה,
הבחורים, התלמידים בישיבת ברכס חיים, זאת ההוכחה שאין דבר העומד בפני הרצון. אנחנו רואים פה מסירות, אנחנו רואים פה השקעה, אנחנו עומדים, משתאים, מעריכים, אוהבים אותם. הם פשוט נפלאים, הם בחורים נפלאים שעושים תהליכים נהדרים. הם מתקדמים בתורה, הם מתקדמים ביראת שמיים, הם מתקדמים כל אחד חנוך לנער על פי דרכו, ומקימים בתים נפלאים. בחרתם בחיים, בברכס חיים, זו הזכות שלנו להיות איתכם, ופעלים לקדוש ברוך הוא, שיזכה אותנו הלאה, איתכם ועם החברים שלכם, תמיד בשמחה. כל טוב.